שנה ישנה, כל השדונים מכינים צעצועים לילדים לא יהודים. כשהבוס נכנס פנימה זה היה די שוק, הוא הסריח מערק ובזקן שלו קוק. עם אקדח בנרתיק ליד האיגן, הוא הזכיר קצת את בן גביר עם זקן לבן. הוא הזים ניצוץ בעין, הוא אמר בקול רם, חג מולד שמח, הולך להישפך פה דם. הלילה שסנטה השתגע, כן הקדושניק התחרפן, הבין שזה עסק מסריח וזה הזמן שלו להתחשבן. הסנה הופצצה עם טילים אוויריים, שזה קבר אחים של שדונים. הוא רצח את האיילים ולא לחינם, הוא טחן את הגופות ומכר ליחיים, ומה שנשאר הוא טיגן ברוטב ושר כל הלילה שישרף לכם הקוטב. כן סנטה משוגע ירה לכל עבר, הפך מקדוש לברוך הגבר. הלילה שסנטה השתגע יותר מן השלג לנחיר, הבין שהוא עובד לחינם ועשה בקוטב תג מחיר. הנה מגיעות הניידות והחדשות, ויונית באולפן אומרת אכן תמונות קשות. כל כך הרבה הרג אדם והשלג, וכולם שואלים שאלה, למה סנטה? למה נכנסת לקריז? היית כזה בחור עליז. כן ילדים, סנטה שילם את המחיר, הוא נרכב בכלא כמו יגאל עמיר. הוא ימות מזקנה או אולי מסוכרת, לפחות לחנוכה אין אף דמות מוכרת. ומשה רבנו לא רוצח המונים, ואליהו לא בא עם מטול לימונים. אז תסתמו את הפה ותדליקו נרות, יש לכם מספיק בעיות אחרות. הלילה שסנטה השתגע, כן הקדושניק התחרפן, הבין שזה עסק מסריח וזה הזמן שלו להתחשבן. שוב הלילה שסנטה השתגע, כן הקדושניק התחרפן, הבין שזה עסק מסריח וזה הזמן שלו להתחשבן.